בזוהר מבואר שהחסידים הראשונים לא היו ישנים בליל שבועות, היו עוסקים בתורה ואומרים, בואו נלחול מורשה קדושה לנו ולבננו בשני העולמות. יושבים בליל שבועות, יושבים כל הלילה ולומדים. שם כתוב עוד, כל אלו שמתקנים התיקון בלילה הזה, לפי הקדמת שעה הכוונות, הכוונה היא לתיקון, קריאה מעט שיש לנו אנחנו אצלנו. כל אלו שמתקנים את התיקון בלילה הזה, שמחים בו, כולם יהיו רשומים וכתובים בספר הזיכרונות, לפני השם יתברך, מברך אותם ב-70 ברכות וכתרים של העולם העליון. תראו את המעלה החשובה שיש בלימוד של התיקון בלילה הזה. פרקי רבי אליעזר, רק המובת המנהג הזה, שנוהגים שבת כל הלילה וללמוד בשבועות, זה גם האשכנזים וגם הספרדים נוהגים בזה. בשנה רבה, אשכנזים עושים רק כתחילת הלילה כמה שעות, עורכים בישון. אנחנו הספרדים גם בשנה רבה, כי זה יום סירת הפתקאות, ולכן אנחנו מפחדים ביום הדין הנורא, ולומדים כל הלילה. זה רק הספרדים. עכשיו בשבועות, גם האשכנזים יושבים כל הלילה ולומדים. פקר רבי אליעזר כותב, בשעת קבלת תורה, בני ישראל נרדמו. היה מעמד כזה כביר, יפה עליהם תרדמה. הקדוש ברוך הוא צריך להעיר אותם. שם מתן תורה, הביא עליהם קולות וברקים. למה קולות וברקים? כדי שיעיר אותם, כמו שעור מעורר, כדי להעיר אותם. זה היה קטרוג על עם ישראל. אתם לא מתביישים? עושים לכם מעמד כזה גדול של מתן תורה, ואתם הולכים ונרדמים? כדי לחפר על הדבר הזה, אנחנו יושבים כל הלילה ולומדים בליל שבועות. כמובן, מנהג זה שייך רק לאנשים, לא נשים. נשים שרוצות לבוא ולעזור, להכין קוסטי, אחד קפה לציבור, עזור להם, סייע בידם, תבוא עליהם ברכה. אבל שיבואו אנשים ויקראו את התיקון, מנהג זה לא שמע.